השקיני. איך אתה מבקש ממני לשתות? אתה... הרי אתה יהודי, ואני אישה שומרונית. היהודים אינם מתערבבים עם השומרונים. לא ידעת את מתנת האלוהים. ומי הוא אומר לך, תני לי לשתות? היית את מבקשת ממנו, והוא היום נותן לך מים חיים. אדוני, אפילו דלי אין לך, והבאר עמוקה. אם כן, מאין לך מים חיים? כל השוטה מן המים האלה יצמא שוב. אבל השוטה מן המים אשר אני אתן לו, לא יצמא לעולם. המים שאתן לו לשתות, יהיו בו למכור מים נובעים לחיי עולם. תן לי את המים ההם, כדי שאני לא אצמא, ולא אצטרך שוב לעשות את כל הדרך לבאר הזאת כדי לשאוב. קראי לבעלך ובואי לכאן. אין לי בעל. צדק, באומרך אישה, אין לי בעל, כי 5 בעלים היו לך, וזה שיש לך כעת, איננו בעלך. אני רואה שאתה נביא. אבותינו השתחוו בהר הזה, ואתם אומרים שירושלים היא המקום שראוי להשתחוות בו. ואולם תבוא שעה. לא, אתה היא שעובדי האל האמיתיים השתחוו לאב ברוח ובאמת. כי האב מחפש עובדי אל כאלה. האלוהים הוא רוח, והעובדים אותו צריכים הם לעבוד את אלוהים ברוח ובאמת. טוב, הצלחנו להביא איתנו קצת אוכל משומרון. רבי, אכול. רבי, אכול. יש לי אוכל לאכול, ואתם אינכם יודעים מהו. שומרונים רבים מן העיר הזאת האמינו בו עד מאוד, והוא שהה איתם יומיים. ואמרו לאישה, לא עוד בגלל דברייך אנחנו מאמינים, כי בעצמנו שמענו, ויודעים אנו שזהו באמת מושיע העולם.